אז בקיצור, פוטרתי. הכל התחיל עם שיחת טלפון עם הבוס שלי. תקשיב לי טוב. פעם אחרונה שאתה מאחר, חתיכת... הבנת? לאחר שיחת נפש זאת, שמתי את השעון לשעה מוקדם יותר. נו, בטח עכשיו אני לא אאחר. התחלתי בדקה. אז התארגנתי בשיא המהירות, בדברים הכי חשובים כמובן. אכלתי, צחצחתי שיניים, והייתי בסדרה האהובה עליי, ורצתי למסדרון. בדיוק כשבאתי לצאת מהדירה, האמא הנחמדה ביותר, עם הילד מתוקי הזה, ממש ללקק סוכריה על מקל, החליטה להיכנס לפניי במעלית. אז ירדתי במדרגות למטה. רצתי בשיא המהירות לבית הקפה של לנודר. כמובן שאני מאמין הדוק. והזמנתי את היוז'ואל. את היוז'ואל. קפה כדי להיות ערני. סוכר כדי להיות ערני. חלב סויה, רגישות לקטוז זה רץ במשפחה. כדי להיות ערני. מיד אחרי זה המשכתי לרוץ. מה קורה לי בבטן? פאק, הם כנראה שמו לי את החלב הרגיל. לא משנה מה, חייבים להמשיך. נו טוב, מה יכול להיות כבר יותר גרוע? שיט! הורדתי את הנעל והתחלתי לרוץ כאילו אני מטופל מספר 1 במחלקה הגריאטרית באיכילוב. כבר ראיתי את האוטובוס בתחנה, כמעט הגעתי, אבל הוא עזב. טוב, לא נורא. מזל שאני טוב במצבי לחץ. סוף סוף הגעתי למשרד בשעה טובה ומוצלחת. הקפה מקודם, אחר כך האוטובוס, מה עכשיו המעלית, אוף. אז נאלצתי עוד פעם לרוץ במדרגות. לא טוב בכלל. מרדל שוטי, זה השוטי. אז בקיצור, פוטרתי.